שלום לכם, אנחנו בעוד פרק בסדרת הפודקאסטים של ערוץ כנסת, העוקב אחר המרוץ לנשיאות המדינה. על התפקיד הרם והמכובד מתמודדים בימים אלה יצחק הרצוג ומרים פרץ. אמרתי רם ומכובד, והיום אנחנו הולכים לדבר דווקא על הרגעים הפחות מכובדים שעברו על משכן הנשיא. חקירות, הפגנות, פרסומים בזויים ועדויות מביכות, ואולי רגע אחד שנחשב לתחתית המעמד הנשיאותי. אני יודע מה כאב לכם. כאב לכם שאני נבחרתי לפני 6.5 שנים להיות נשיא מדינת ישראל. אתם כתבתם בכותרות ראשיות כאשר נבחרתי להיות נשיא המדינה. אני צריכה כאילו ממנו כזה? אוקיי. רגע. שלום לכם. אנחנו בעוד פרק בסדרת הפודקאסטים של ערוץ כנסת, העוקב אחר המרוץ לנשיאות המדינה. על התפקיד הרם והמכובד מתמודדים בימים אלה יצחק הרצוג ומרים פרץ. אמרתי רם ומכובד, והיום אנחנו הולכים לדבר דווקא על הרגעים הפחות מכובדים שעברו על משכן הנשיא. חקירות, הפגנות, פרסומים בזויים ועדויות מביכות. ואולי רגע אחד שנחשב לתחתית המעמד הנשיאותי. אני יודע מה כאב לכם. כאב לכם שאני נבחרתי לפני 6.5 שנים להיות נשיא מדינת ישראל. אתם כתבתם בכותרות ראשיות כאשר נבחרתי להיות נשיא המדינה. אתם כתבתם, זה סוף לציונות. אני צריך להתבייש או אתם, אמצעי התקשורת, צריכים להתבייש שכך אתם אומרים על החלטה דמוקרטית חשאית של בית הנבחרים. זה סוף לציונות. תועיל אתה להמתין, דיברת מספיק, הערב אני מדבר. אתה דיברת 6 חודשים מספיק, עכשיו אני מדבר. באתי למיקרופון. עכשיו זה זכותי לדבר. עכשיו זכותי לדבר. לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול להסתלק מפה. אתה יכול להסתלק מפה. אתה אמרת די 6 חודשים, אני לא דיברתי כלום. לא נעים לך לשמוע את האמת. לא נעים לך לשמוע את האמת. ערוץ 2. כן, אני אסתדר. אריאל, עזוב אותם. זה ערוץ 2. כדי להיזכר ברגעים הקשים ולנסות להבין איך מעמד הנשיא הצליח להשתקם מהם, נמצאים איתי היום 2. יובל קרני, פרשן פוליטי בידיעות אחרונות וכאן בערוץ כנסת, ויועץ התקשורת רני רהב. שלום לך, רני. שלום גם לכם בירושלים, בירת ישראל. יובל, כן. וואו, נזכרנו עכשיו בקצב, זה באמת היה רגע קשה ומוטרף. זה היה רגע קשה ומוטרף, כי הבחירה של קצב הייתה בחירה שעשתה איזה סוג של תיקון בחברה הישראלית, אחרי שנים רבות שנבחר נשיא, כמעט אותו דבר מאותו דבר לאורך שנים, ופתאום בא משה קצב, בן עיירת פיתוח, ליכודניק, מזרחי, ובצדק כנראה באמת נבחר לתפקיד נשיא המדינה, ולכן השבר היה שבר כל כך גדול, אגב, בגלל כל מי שנתן לו את הקרדיט על זה שהוא נבחר להיות נשיא המדינה, וגם גם בגלל באמת עוצמת הבושה שהוא המיט על מוסד הנשיאות, עם עבירות שהוא לא נחקר וביצע אותן שנים אחורה, כי מישהו פתאום עשה איזשהו תחקיר ותפס את משה קצב, במעשים מגונים, במקרה אונס או מה שזה לא יהיה, אלא תוך כדי כהונתו כנשיא המדינה, ולכן היה פה איזשהו שבר גדול, גם בגלל הדמות עצמה, שהיא בעצם, כמו שאמרנו, היא ישראל עשתה איזשהו... ישראל השנייה, אני לא אוהב את הביטוי הזה, ישראל השנייה, אבל אוקיי, אבל נזרום איתו, ישראל השנייה. לא, לא הכל אבישי בן חיים. לא, לא, ברור, ברור, ברור. אני אומר, להפך, אני דווקא חושב שזה גם היה ראוי, זה היה נכון, זה היה חברתי, זה היה... היו הרבה סיבות שקצב, הוא היה האיש המקום בזמן, במקום הנכון, בזמן הנכון, ואפילו הצליח לגבור על מועמד כמו שמעון פרס, האליטה הישראלית, אולי ככה הכי מפורסמת והכי מוכרת באותן שנים, ולכן זה באמת העוצמה של הבושה ושל הקלון שהמיט על המוסד הזה הייתה כל כך גדולה, גם בגלל זה וגם בגלל המעשים. אגב, את יודעת, זה לא ראש ממשלה, הרי ראשי ממשלה אצלנו נחקרו כמעט כל ראש ממשלה
על שחיתות, על מעטפות כפולות. עבירות האינוס האלה. ופה מדובר על עבירות שאין לתת על זה פה הגנה. אי אפשר לתת הגנה לעבירות מסוג כזה. יש ויכוח בחברה הישראלית על שחיתות, על כמו על שוחד, על סיקור רועד, לא סיקור רועד. אלו עבירות בתחום המחלוקת הציבורית. משכן הנשיא לא, ולכן, אגב, לא סתם אחרי כהונתו של קצב, אחרי כהונות הבאות, תמיד העלו את השאלה, התמיהה, מה לנו ולמוסד הנשיאות, האם צריך אותו, האם הוא רלוונטי למדינת ישראל. כן, זה כמו שאמרת בפתיח שלך, זה באמת הייתה נקודת השבר. ורני, ואחרי משה קצב, בעצם הוא לא מסיים את הכהונה שלו, דליה איציק היא יושבת ראש כנסת והיא מחליפה אותו, נבחר שמעון פרס, וזה איזשהו תיקון. זה... התיקון ברשותך התחיל בזכותה של יושבת ראש הכנסת דליה איציק, שבעצם הצילה את מוסד הנשיאות, היא זאת שבמשך 6 חודשים הרזירה את הכבוד למשכן, ובזכותה ורק בזכותה מוסד הנשיאות נשמר. ואני מאלה שחושבים שמוסד הנשיאות במדינת ישראל הוא מאוד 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 חשוב, הוא מאוד ערכי והוא מאוד מאחד. ונכון אמר יובל לפני כמה שניות, שבאמת משה קצב סימל את ישראל החדשה, ישראל הלא גזענית, ישראל המאחדת, וישראל של הרקמה האנושית הביחד. ובאמת האסון שקרה לנו עם נושא קצב הוא אסון מאוד כבד, אבל בזכותה של דליה איציק זה הסתדר מהר מאוד, ושמעון פרס הרזיר בכלל את הכבוד לכל המדינה בנשיאותו, והיה נשיא באמת הכי אהוב על עמו. אני חושב שהנשיא פרס היה באמת נשיא אהוב על עמו, וראינו את זה לא עלינו בלוויה שהייתה בירושלים, שבאמת גדולי עולם הגיעו לירושלים ללוות אותו בדרכו האחרונה, וזאת הייתה התשובה לכך שהוא היה נשיא אהוב על עמו, אבל גם על העולם כולו. כן, צריך להזכיר שהוא היה ראש ממשלה. הוא לדעתי נכון, ראש הממשלה היחיד חתן, שהפך להיות נשיא. הוא גם היה חתן פרס נובל, יחד עם ראש הממשלה יצחק רבין, ובאמת תמיד אמרו שהנשיא פרס הוא נשיא אהוב על העולם, אבל לא נשיא אהוב על ישראל. ודווקא בזמן כהונתו הוא הפך להיות האיש האהוב על כל אזרחי ישראל מימין ומשמאל. אבל אני רוצה לשאול את שניכם, רני ויובל, האם הקטם הזה של קצב נשכח, שמנו את זה בצד, איכשהו דילגנו מעל זה, או שזה נשאר לדיראון עולם, מה שנקרא? אני חושב ברשותכם שהקטם הזה נשכח, כל אחד זוכר, ואנחנו נזכור את זה להד, אבל מבית הנשיא, מהמקום הקדוש הזה של יושרה ואהבת הארץ, זה נשכח, כאשר אין מה לעשות, נשיא הוא בן אדם, ובן אדם עושה טעויות, ואין נשיא חף מטעויות, וגם הנשיא היוצא עשה 2 טעויות קרדינליות. אבל שהן, איזה טעויות הוא עשה, רני? טעות אחת הייתה בחג שכולנו ישבנו לבד בבתים, הוא ישב עם ביתו לארוחת ליל הסדר, כאשר המדינה ישבה לבד, בלי ההורים שלנו, בלי סבא וסבתא, והוא כנשיא שכאילו הוא היה אהוב וכאלה, פתאום עשה דבר כזה, אנחנו רגילים מראשי ממשלות, מנבחרי ציבור, אנחנו בסדר, זה פוליטיקה. נשיא הוא מעל הכל, וברגע שהוא עשה את זה, הוא איבד הרבה מאוד קרדיט בציבור, והדבר האחרון שהוא עשה זה נושא הזכרת הבית שלו בירושלים, שזה דבר שבאמת מעיב על כל 7 השנים של הכהונה. אז צריך להזכיר מה זה, הוא בעצם מוכר את הבית שלו. הוא בעצם מכר את ביתו בירושלים, בית שהוא היה גר עם רעייתו המנוחה עליה שלום, ובית הנשיא הוציא הודעה לעיתונות שהנשיא לא יוכל לחזור לביתו, שם היה גר עם אהובת ליבו, שזה מקובל וזה בסדר, זה נושא אישי, אבל הנשיא מכר את ביתו,
ובמקום לקנות דירה חדשה, מה שהנשיא פרס עשה, הנשיא פרס מכר את הדירה שלו באופנמייר בתל אביב, שם היה גר עם סוניה פרס, וביום שהיא נפטרה, הוא מכר את הדירה הזאת, וקנה דירה במגדלי נאמן, ומיד בגמר כהונתו הוא עבר לביתו בתל אביב, דירה שהוא קנה בכספו הוא. הנשיא ויצמן חזר לקיסריה. אוקיי, וריבלין בעצם, כדי לסגור את הפינה הזאת? הוא הודיע לחשב הכללי שבעצם אין לו דירה. עכשיו, לפי החוק במדינת ישראל, מדינת ישראל חייבת לדאוג לנשיא המדינה היוצא לדירה, לכל ימי חייו. אין בבעלותו דירה. כן. ודה פקטו יורו אין בבעלותו דירה, ולכן הדירה, המדינה שכרה דירה, לנשיא היוצא ב-18,000 שקל לחודש, מימון מלון המלך דוד בירושלים. כן, אז אוקיי, ויובל, רגע, אני לוקח אותך רני, לשם. רגע, אבל אני רוצה רגע להגיב למה שרני אמר. רני, אני קודם כל מסכים איתך לגבי הסיפור השני. לגבי הסיפור השני, מה שנקרא חוקי, אבל יש טעם לפגם. זה משהו חוקי שלא... חוקי אבל מסריח, כן. אסור לשכוח, אסור רק לשכוח. אף נשיא מדינה לא ניצל את זה, חוץ מהנשיא נבון, אבל שם הייתה דירה מאוד צנועה בירושלים, באזור מאוד לא יוקרתי. וניצל את זה, אתה יודע, זה היה לפני 30 שנה. אוקיי, אבל לא, אבל רני, שנייה. בשנים האחרונות שכולנו מחפשים בפנס את הערכיות ואת היושרה, נו נמך פתאום, הנשיא הזה, טרח, זה נגמר. ואני חושב שהוא עשה טעות מאוד מאוד גדולה. אבל רני, שנייה, אני מסכים איתך לגבי האירוע השני, חד משמעית, זה משהו שלא תורם לאמון הציבור במוסד, באנשים ובמוסד שבראשו הם עומדים. לגבי האירוע השני, אני חייב להגיד לך שאני לא מסכים איתך, עם כל הצניעות, מדובר בתקופה, תקופה קצרה אחרי שהנשיא ריבלין איבד את רעייתו, אז הבת שלו עשתה איתו את החג, זה לא לארח כבר, אתה יודע, בליל הסדר קומונה או משפחה גדולה, מדובר בביתו שגרה קרוב, היא באה אליו, בוא, אתה יודע מה, אפשר למתוח ביקורת, לא חייבים להיות קטנוניים. ידידי יובל, צר לי, חולק עליך, לא יעלה על הדעת, שהאזרח מספר אחד לא ינהג כמו עם ישראל, עליי הוא לא עשה רושם שהוא טס לטיסות באקונומי, עליי זה עשה רושם שבערב החג, שאני הייתי צריך להיות בלי ההורים שלי. אתה אוקיי, קצת מחמיר איתו, רן. אוקיי, אני חושב שמיצינו את, את הנקודה הזאת. יובל עובדה שהייתה כאן סערה ציבורית, והנשיא התנצל כמה וכמה פעמים, יכול להיות שהציבור סלח לו, ואני מקווה ככה. אז בואו, אני כן רוצה לחזור רגע לקצב, כי זה באמת האירוע הכי קשה ומטלטל שעבר מוסד הנשיאות. אני ראיינתי את ציון אמיר, את עורך הדין ציון אמיר, שליווה את קצב בכל ההליך המשפטי וגם אחר כך, ואני רוצה להשמיע לכם דברים שהוא אמר, לא פשוטים. אני מתקשה. לקבל עמדה של פרקליט מדינה אז ושל יועץ משפטי לממשלה השופט בדימוס מני מזוז שעומדים בבית משפט העליון ואומרים שאין בידינו ראיות טובות ולכן אנחנו לא מעמידים אותו לדין בגין האונס ולאחר מכן כשהוא שומט את הקרקע מתחת לרגליה של התביעה הכללית וחוזר בו מן ההסדר לפתע פתאום יש ראיות שמובילות כל סימני השאלה נעלמים, ופתאום אנחנו ניצבים בפני סימני קריאה בלבד. ומה שהוא עוד אמר, ואת זה אנחנו לא שומעים, הוא אמר שההיסטוריה תשפוט את זה. והוא אמר שהוא חושב שההיסטוריה תשפוט את זה באופן קצת אחר. האם רני רב, כיועץ גם לענייני משברים, המורשת של קצב יכולה לעבור איזושהי מתיחת פנים ביום מן הימים, או שזה יישאר לתמיד? לצערי הרב לא, כי הנשיא קצב לא התנצל. אם הוא היה מתנצל ואומר, טעיתי, אני חושב שהציבור בישראל היה סולח לו בסופו של דבר. אבל מכיוון שהנשיא, לצערי הרב, לא לקח אחריות ולא התנצל, אי אפשר לסלוח. אגב, אם הוא היה מודה או מתנצל, כמו שרני אומר, הוא גם לא היה מורשע באונס. הוא היה מורשע בעבירות אחרות. לא, גם הייתה עסקת טיעון חלומית. אני מדבר על עסקת טיעון. אם הוא היה מודה,
והיה הולך לעסקת טיעון, זה גם לא היה נגמר באונס. אני גם חושב שמי שיעץ לו ונתן לו עצת אחיתופל, שלא לקבל את עסקת הטיעון של כבוד השופט העליון לימים, ואז היועץ המשפטי לממשלה, השופט מזוז, יעץ לו לא לקבל את זה, גרם לכך שהנשיא בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל עזב את בית הנשיא לכלא, וזה קטם היה גדול מאוד על החברה הישראלית, אבל זה הוכחנו שוב שכל אזרח הוא שפיט בפני החוק, והחוק הוא לכל האזרחים, כולל האזרח מספר אחד. ואני חושב שזה שהנשיא לא קיבל את הצעתו הנדיבה והמאוד ממלכתית, ואני חושב בראייה ציבורית מאוד רחבה, עם אחריות מאוד גבוהה, שלקח על עצמו אז יועץ המשפטי לממשלה מזוז ולימים שופט עליון, אני חושב שהוא בתוך ליבו לקח גם את הנושא של האחריות הלאומית, והציע לנשיא קצב הצעה שאי אפשר היה לסרב. רצה להציל אותו מעצמו, וכן. בהחלט. אבל אני רוצה לחזור קצת אחורה בזמן לנשיא שובב. לא צריך להגיד את השם, עזר ויצמן, אגב, גם הוא הסתבך בסוף התאונה שלו. הוא פרש אחרי שהוא הגיע לעסקת טיעון. זאת אומרת, זה לא עסקת טיעון פלילית, אלא עסקת טיעון, תעזוב את תפקידך, לא יוגש נגד לך כתב אישום, ובזה נסתם הפרשה. וזו דוגמה הפוכה של אדם שזז הצידה. אותן הלוואות של מיליונים שהוא קיבל ולא החזיר מסרוסי, המיליונר סרוסי, גם כן היו כמובן הרבה מאוד הכחשות. בסוף הוא הבין שיש עובדות ויש ראיות לכך שהוא קיבל כספים ולא החזיר אותם. זה לא היו הלוואות במרכאות כמו שהנשיא ויצמן הסביר בזמנו. עכשיו, אבל הזכרו אותי יותר בגלל הביטוי הקודם שלך, שובב. זהו, אז אמרת שובב, אז בוא נראה לקט מהשובב הזה. אפילו לא לוחץ את היד אם אתה שם את הלב. אני אצם את היד שלך פחות. אין בזה שום דבר חדש. אין איזה משמעות מעבר. אל תבלבל לי את המוח, אוקיי? אין בזה שום משמעות. יחסרו לי השעות שישבתי ודיברתי איתו. יחסרו לי אותן השעות שישבנו לבד. אכלנו כמה דברים טובים, שתינו כמה דברים טובים. היו לי ויכוחים מהרומה הרבה פעמים בחיים, שאנחנו מכירים אדם כבר 45 שנים יחד. אני לא חושב אי פעם עלה לי על הראש לתת לה פליק או משהו כזה. קשה לי, אני אישי, להגיע למסקנה זה דבר טבעי. אני לא אוהב גבר שרוצה להיות אישה, ואישה שרוצה להיות גבר. כללית, בשבילי היא תופעה לא נורמלית. טוב, אז זה באמת לקט ממש מצומצם, כי עזר ויצמן הייתה לו באמת לשון גם חדה ומאוד מאוד משוחררת. לא. אבל בסופו של דבר, את זה זוכרים, לא זוכרים את פרשת סרוסי. אני אגיד לך משהו. קודם כל צריך לומר שהדברים שהוא אמר בשעתם קיבלו את זה במין חצי ביקורת, חצי קריצה, אפילו אולי חיוך. דברים שלחלוטין היום לא היו עוברים. זאת אומרת, צריך גם לקחת את הדברים בפרספקטיבה של זמן. נשיא המדינה באמצע שנות ה-90, סוף שנות ה-90, עזר ויצמן, ההתבטאויות שלו כלפי נשים, כלפי הקהילה הגאה, כלפי משפחות שכולות. לא, זה עורר ביקורת. עורר ביקורת, אבל עדיין... סלחו לו. זה משהו שלא היה עובר היום לחלוטין. זאת אומרת, נשיא לא היה יכול להמשיך כהונה שלמה בכל מיני פליטות פה, או אמירות שנויות במחלוקת, או העלבת נשים, או הומופוביה כלפי הקהילה הגאה, או חוסר טקט ורגישות כלפי משפחה שכולה. כן. אלה דברים, מספיק אירוע אחד כזה כדי שיכול לגמור היום איש ציבור פוליטיקאי, וצריך גם לומר ביושר, הדברים ששמענו אז היו הרבה יותר נסלחים אז, כמובן ביחס לעידן שבו אנחנו חיים היום. אז רני, באמת היה משהו באישיות הזאת של ויצמן, הצבא, מפקד חיל האוויר, הסחבק, שסלחנו לו על הכל בסוף, ולא נזכור את פרשת סרוסי, נזכור אותו דווקא כנשיא חיוני, שאולי כיבד גם את המוסד באיזשהו אופן. תראי, אני במקרה של הנשיא ויצמן קצת אזהר, מפני שכולם יודעים שאנחנו היינו חברים מאוד מאוד טובים, אבל היה תקופה... רני, מי לא חבר שלך, רני? והייתה תקופה ארוכה שלא דיברנו, אבל לכל נשיא יש גם אשת נשיא. והגברת רומה ויצמן תרמה רבות למוסד הנשיאות,
ואני חושב שגם בזכותה, כמו פיר הנבון, הנשיא ויצמן הצליח בתפקידו. אסור לשכוח שהנשיא לקח על עצמו דבר שבעיניי היה מאוד מאוד מרגש, זה היה לנחם את כל המשפחות של הנפגעים מהפיגועים הנוראים שהיו כנגד אזרחי מדינת ישראל באופן ברוטלי באוטובוס של קו 5 ובמקומות אחרים, שהנשיא הנשיא ורעייתו, נכון? כן, כן. הוא הלך מבית לבית לנחם את האבלים, וזה דבר שבמקרה שלו לא ישכח לעולם. אני חושב שבנושא של היחסים שלו עם ראש הממשלה דאז יצחק רבין, היו דברים מאוד קשים שהנשיא ויצמן עשה, ואחד מהם היה שהוא אמר בבית הנשיא שרוב של 60 זה לא רוב כדי לאשר את הסכמי אוסלו, ואז הציבור שזכר שראש הממשלה שמיר סילק אותו מהממשלה בגלל ששירות הביטחון הכללי עדכן את ראש הממשלה שעזר ויצמן כשר בכיר וחבר ועדת השרים לענייני ביטחון דיבר עם אנשי אש"ף בטלפון, דבר שהיה עבירה על החוק, להזכירכם, אבי נתן ישב חצי שנה בכלא על שיחות מעין אלה, וראש הממשלה שמיר סילק אותו מהממשלה, ורק בזכות יצחק רבין ושמעון פרס בממשלת האחדות, שבאו לראש הממשלה שמיר ואמרו לו, אי אפשר לעשות דבר כזה למפקד חיל האוויר ההירואי של מדינת ישראל, לשר הביטחון, וראש הממשלה שמיר החזיר אותו כשר בלי תיק. אבל שהוא נבחר לנשיא, אם תסתכלו במיקרופילים, אתם תראו שהוא אמר במסיבת העיתונאים שהוא כינס אז באילטון ירושלים, שמאז החליף כבר כמה פעמים את השם של המלון, הוא אמר, אתם חשבתם שיצחק רבין לא תמך בי, אבל הוא תמך בי באבו אבו, ואני רוצה להגיד לו תודה רבה. אבל במהלך הכהונה, שנשיא שחצי מהעם ראה בו שמאל קיצוני, שדיבר עם ראשי אש"ף, ולימים הפך להיות נשיא באמת אהוב על עמו, גם בזכות זה שהוא עבר מבית לבית וניחם את האבלים, שהוא אמר שרוב של 60 זה לא רוב, זה נתן לגיטימציה מאוד מאוד קשה לחלק מהציבור להשתלח בראש הממשלה רבין, וזה גם משהו שאי אפשר לא לזכור. ואז כשהוא הלך, כשראינו את הקטע מהלוויה של רבין, שהוא אומר, אכלנו כמה דברים, שתינו כמה דברים. אפשר לאהוב את זה ואפשר לא לאהוב את זה. אני כן מסתכל על מה שהוא אמר בשיחה פרטית בבית הנשיא, שאחרי זה יצא חבר הכנסת, אם אני לא טועה, נאיף מסלחה ממפלגת העבודה, ואמר שהנשיא אמר שרוב של 60 זה לא רוב, וזה נתן לגיטימציה באמת מאוד מאוד קשה להתנגדות הקשה להסכמי אוסלו, וברוך השם הסכמי אוסלו עברו ברוב יהודי אחר כך, כי גונן סגל שהיום נמק בכלא, ואני מקווה שלא יצא משם, לא, הוא יצא, במולדת, הוא יצא אני חושב, ש... אבל אתה לא חושב ש... הוא בכלא, גונן סגל בכלא ל-15 שנה על בגידה במולדת, עם ריגול למען איראן. טוב, אז כשאתה אומר את זה ואתה מחבר את זה להסכמי אוסלו, זה לא עושה טוב להסכמי אוסלו, שאדם כזה... אני רק רוצה לומר שבאמת אנחנו שכחנו את תפקידה של הגברת הראשונה, ואני חושב שרומה ויצמן הייתה גברת ראשונה לתפארת. רומה ויצמן עדיין איתנו, והיא הכי מדהימה ומרגשת. אסור לשכוח שהיא זאת שתרמה רבות לילדי מיכה החירשים, היא וסוניה פרץ. אז רגע, אתה יודע מה, רני, אז אם אתה כבר מזכיר את ראומה ויצמן, אז בוא ניתן קרדיט לעוד אשת נשיא שהייתה מאוד מאוד אהודה על הישראלים, וזאת כמובן אופירה נבון, זיכרונה לברכה. בהחלט, אופירה נבון הייתה אשת נשיא שגם חטפה הרבה ביקורת, אבל הייתה אהובה מאוד על עם ישראל, וגם הגברת הרצוג, עד 120, שעשתה דברים מדהימים כאשת נשיא המדינה, עשתה דברים מדהימים בארץ ישראל היפה. אז בוא, אם אתם מדברים, אם אנחנו מדברים על נשים, אז בואו ניתן איזה אנקדוטה מפעם. תקופת מלחמת יום הכיפורים, נשיא המדינה הוא אפרים קציר. אשתו נינה קציר רוצה לפרגן לה... אתה יודע מה אני הולכת לספר, אני? בוודאי.
נראה לי שהמומחה הכי גדול לענייני נשיא המדינה. היא רוצה לפרגן לחיילים, והיא סוגרת איזה קומבינה עם האמריקאים, ומטיסה איזה 3,000 גיליונות של פלייבוי. לא כולם אהבו את זה, מתברר. הגברת קציר הייתה אישה מיוחדת במינה, אבל לכל אדם יש גם את החיים הפרטיים שלו, שלא ניכנס אליהם. הזוג קציר היו זוג מקסים, הפרופסור קציר היה מהפרופסורים הכי חשובים שמדינת ישראל זכתה להם, והוא חזר אחר כך לביתו במכון ויצמן. נינה קציר לצערי הרב נפטרה, ואחיו של הנשיא קציר לצערי הרב נהרג בפעולת הטרור של הנבל בנבל קוזו אקמוטו בשדה התעופה בן גוריון, וזה היה באמת דבר מזעזע. אבל הנשיא קציר היה באמת אדם שונה בבית, נכון, בבית הנשיא. נכון, יש היה, לנו, אנחנו דיברנו על זה באחד הפודקאסטים. אבל בהחלט אנחנו צריכים להתכנס לסיום. הוא זה שאירח את הנשיא אנואר אל סאדאת, נכון, בישראל. טוב, אנחנו מסיימים, אז הייתי רוצה מכל אחד מכם לשמוע מי הנשיא. וואו, מי הנשיא? רני, תתחיל אתה ואני בינתיים אחשוב. אני חושב שאין הנשיא. כל נשיא תרם רבות לחברה הישראלית. אסור לשכוח את הנשיא הרצוג, שבזכותו ורק בזכותו, ולמרות שלקח את זה על כתפיו, הוא חנן את אנשי השבק, ובזכותו ארגון ארגון השבק ניצל, ובזכותו השבק ממשיך לשרת את מדינת ישראל עד היום. טוב, אז אתה לא רוצה לנקוב בשם. אם חס וחלילה הנשיא לא היה לוקח על עצמו את נושא החנינה, היינו מגיעים לתוהו ובוהו על הארץ. עכשיו, כל נשיא תרם רבות, באמת, גם הנשיא הנוכחי, כן, תרם רבות. גם הנשיא נבון, ואין נשיא שלא תרם. Okay, גם הנשיא קטר תרם רבות. אני עוצרת אותך, יובל רוצה להגיד. טוב, אז אני אגיד לכם את מי אני בוחר, וזה בגלל עניין אישי נטו. אני בוחר ביצחק נבון. אני פשוט זוכר שהייתי כתב צעיר בן 16 בערד, ויצחק נבון הגיע לפסטיבל ערד, ופשוט ניגשתי אליו כילד צעיר לנשיא המדינה, ושאלתי אותו אם הוא מוכן להתראיין לעיתון בית ספר, והוא היה כל כך נחמד, והוא נתן לי איזה רבע שעה והתראיין לעיתון בית ספר, נשיא המדינה בפסטיבל ערד, והאישיות הזאת שידרה לי שהוא פשוט היה באמת נשיא של העם, ולא עשה חשבון. עכשיו עשית לי פלשבק לאחור, לילדותי במגדל העמק, וגם אני הגעתי לבית הנשיא, ליצחק נבון. לציבור צריך להסביר שבתמונה שהראיתם, זה אשתו השנייה, לאחר לכתה של אופירה נבון. נכון, שהיא הייתה מסרטן. כן. עם מירי, אישה מדהימה, שהיא נמצאת איתנו עד היום. ורני ויובל. זה מתברר שזה הרבה יותר מרתק ממה שחשבנו. האמת שאת צודקת. אז אולי יש לך צדקה למוסד הנשיאות, מי יודע? יש לך צדקה למוסד הנשיאות, ויש גם, יש לי רעיון בשבילך, נדבר על זה אחר כך, ההיסטוריה הישראלית על פי רני רהב, יש לו את הזווית שלו, תודה שתרמת לנו, גם לפרספקטיבה שלך על מוסד הנשיאות ועל הנשיאים השונים, תודה גם לך, יובל קרני. ואנחנו מסיימים את הפרק הזה לעוד פרקים שלנו ולפודקאסטים נוספים של ערוץ הכנסת. חפשו אותנו בכל הפלטפורמות הדיגיטליות של הפודקאסטים, באפליקציות השונות והמובילות, ועד הפעם הבאה, להתראות.